השם, אני יכול לשאול אותך שאלה? בוודאי. מבטיח שלא תתרגז. אל תפחד. למה נתת לכל כך הרבה דברים רעים לקרות היום? למה אתה מתכוון? טוב, זה התחיל עם זה שלא קמתי בזמן, הרכב לא הניע כי נגמר לי המצבר, הייתי צריך שמישהו יעזור לי עם הכבלים, בארוחת צהריים הביאו לי את המנה הלא נכונה, עד שתקנו לי את ההזמנה כבר הייתי חייב ללכת, ולא אכלתי ונשארתי רעב. תמשיך. באתי הביתה, כל מה שרציתי זה להירגע מהיום הנורא הזה עם המכשיר החדש שקניתי לעיסוי רגליים, וגיליתי שמכרו לי אותו בלי כבל חשמלי. אני מבין. שום דבר לא הסתדר לי היום, רק צרות. למה עשית לי את זה, אלוקים? למה? יש דברים שאתה לא רואה, שרק אני רואה. מלאך המוות הגיע לביקור במיטתך הבוקר, ונאלצתי לשלוח את המלאכים שלי להילחם בו. אז נתתי לך לישון בזמן הזה. לא נתתי לרכב שלך להניע, כי בדיוק בשעה שיצאת עבר נהג שיקור שחזר מבילוי בנתיב בו אתה נוסע, והוא היה פוגע בך. עובד המסעדה שהכין את המנה שלך היה חולה. היית עלול להידבק ממנו, ואם היית נדבק היית סובל ומפסיד ימי עבודה שאני יודע שאתה רוצה. ולגבי מכשיר העיסוי, המכשיר הספציפי שקנית היה עם תקלה פנימית. אם רק היית מחבר אותו לחשמל, היה נהיה קצר בכל הבית והיית נמצא בסכנת התחשמלות חמורה. מה אתה אומר? וואו, לא חשבתי על כל הדברים האלה. אני בהלם, אני מצטער שבכלל חשבתי אחריך. מחילה, אני רק התלוננתי, לא חשבתי, אולי סיבה לכל דבר. תודה רבה אלוקים, תודה ששמרת והצלת אותי היום מכל הדברים הרעים שיכולים לקרות לי. אני חשבתי שקרו לי דברים רעים, אבל היו צריכים להיות דברים הרבה יותר גרועים. זה בסדר, אין לך על מה להתנצל. מה שחשוב הוא שלמדת, ועכשיו אתה יודע שאני לא עושה שום דבר בלי סיבה, ויש לי את הדרך שלי לבצע את התוכניות שלי.